בוקר טוב חברים, זה בוקר שהוא טוב, בוקר עם אנרגיות חיוביות, עם התחלות חדשות, להגיד תודה על מה שיש לנו, להגיד תודה על מה שאין לנו ולהשיג את זה, כי בסופו של דבר החיים הם מרדף ואנחנו רוצים להשיג את כל המטרות שלנו. אז השעה עכשיו היא 8:40, אני יוצא לחדר כושר ואחר כך אני הולך לעבודה חדשה שאני מתחיל, ואתם ביחד איתי ממש תראו איפה אני מתחיל לעבוד, וגם על הדרך אנחנו כזה נראה לכם מה אני עושה. אני מתחיל עם יוגורט חלבון, עם חמת בוטנים וכמה גוזי מלך, טעים וחלבוני, פחות פחמימות כרגע, מים עם קריאטין. אימון בוקר אני פחות אוהב בגלל שאני פחות אנרגטי, אבל אתמול בערב אני כן העמסתי פחמימות כדי שהמאגרים שלי יהיו מלאים ואני אוכל כן לתת אימון עם תפקוד יותר טוב. בכל מקרה אין לימוני ערב, אין לימוני ערב, אבל אולי עכשיו בגלל העבודה החדשה אני אצטרך לעשות את זה או בבוקר ממש מוקדם או ממש בערב מאוחר. בכל מקרה, יאללה, בואו נצא למכון. That I'm losing my mind, trying to find the perfect line. I think I'm running out of time. I need a mirror, miracle, a mirror, miracle. Yeah, I'm losing my mind, counting seconds passing by, and I don't know when I'll be fine. I need a mirror, miracle, a mirror, miracle, a miracle. It's not just a show. טוב, עולה משקל 27.5 בבן צ'ליון. זה בדרך כלל המשקל שלי, למרות שאני עושה גם 30 לרוב, אבל נכנסים לקצב לאט לאט. עשירה, למה? מה זאת אומרת? עכשיו מיליונים יצפו בי. אף אחד לא יצפה בזה בגלל שאת פה. מה אתה אומר? אבל בגלל שמור פה... אימא, אני מרימה לו את הכאילו צפיות במסך. זה בגלל מיקרו. אומר לי, אני פה עם הגמבה. ויטמין C. טוב, זה יורד בעריכה. סיימנו את האימון, עכשיו נוסעים לפתח תקווה, בואו נראה מה מחכה לנו שם. טוב, זה שעה עכשיו, 3:20, אני פה בערך מ-11, עבדתי על החומרים, עשיתי בריף עם my new boss. עכשיו אני אוכל את ארוחת צהריים וקיבלתי פה מתנה עם כל מיני דברים מגניבים, וזהו, ואני עובד עכשיו על החומרים שלי שערו מותקנים. סיימתי טוב בעבודה, נשאר לי עוד ממש קצת 5 שעות ללמוד עכשיו בזום. Everybody gets tired, but specifically today I'm just tired of you. תפקס על עצמי, אני אחזור הביתה, יש לי איזה קפה, משהו ש... ידליק אותי מחדש כזה, ואז אני אהיה מרוכז. לומד כימיה כרגע וביולוגיה של התא, שזה אלה מקצועות שאתה צריך פוקוס מטורף לזה, ולמרות שאני אחרי יום עבודה אני כל כך רעב להצליח שלא משנה מה, אני פשוט סאקית מה שנקרא, ואקשיב בשיעור כמו שצריך ורשום את הסיכומים והכל כרגיל. אוקיי, יש לי 15 דקות להכין ארוחת ערב. למזלי כבר יש אורז מוכן, יש טופו מוקפץ עם בצל מוכן, יש אפונה מוכנה. כל מה שאני צריך לעשות זה למעשה רק לחמם ולהכין לי סלט. זה בדיוק מה שאני אעשה, ואז אני נכנס מהר לשיעור. אז יאללה. זאת התוצאה הסופית. לא היה לי זמן יותר מדי להשקיע בפלייטינג, אז זה מה שיש, תתמודדו. זהו, אני מתחיל עכשיו שיעור, אני אעלה עכשיו ל3 שעות הקרובות, ואנחנו נתראה אחרי שאני אסיים לערוך את הסרטון הזה, ואולי אני אוסיף עוד איזה ארוחה, אולי גביע קוטג' או שייק חלבון כמו שאמרתי מקודם. יאללה, תאכלו לי בהצלחה. I don't like to study, studying's not what I do, but if I fail my test, my mama going to use kung fu. זהו, אני שותה את השייק חלבון שלי, סיימתי את הלימודים שלי, סיימתי את היום הזה לגמרי, הוא היה מאוד מאוד עמוס. אם אהבתם, כן, תעשו לייק לערוץ, זה מאוד יעזור לי, וכן תירשמו כמנויים ותדליקו את הפעמון, כי עוד הרבה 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 תכנים טובים עומדים לעלות בקרוב. אני מכין לכם דברים משוגעים, אז זהו, עד לפעם הבאה, נתראה.